שלום לכולם, אנחנו בחלק עשירי, חלק י' של מבחר שאלות בגיאומטריה ממבחני מפמר ישנים. איזו, תעקבו אחרי צבע הירוק, איזו מבין הטענות הבאות נכונה. 1. במשולש, עם שתי זוויות חדות, גם הזווית השלישית חדה. לא נכון. לא נכון. למה לא נכון? כי יכול להיות משולש שתי זוויות חדות והזווית השלישית היא או ישרה או כהה, זה לא נכון. 2. במשולש ישר זווית, שתי הזוויות האחרות שוות כל אחת ל-45, לא נכון. אלא אם כן המשולש הוא שווה שוקיים. 3. במשולש ישר זווית, שתי הזוויות האחרות חדות. כן, זה נכון. אז שאלה מספר 3 היא הנכונה. זאת התשובה. תשובה זה 3. בואו נראה את 4. קיים משולש ושוקיים, בו זוויות הבסיס כהות. לא נכון, יכולה להיות, זה לא נכון. יכולה להיות רק זווית אחת כהה, זווית בסיס כהה, כל השאר חדות. זו זווית כהה, זווית כהה היא זווית שיותר גדולה מ-90 מעלות. וזהו, בואו נעבור הלאה לשאלה הבאה. אז ניקח צבע. השטח, אני קוראת כאן, שטח של משולש ABC, המתואר בסרטוט, הוא 60 סנטימטר. שטח S, נכתוב 60 סנטימטר. AD, AD זה הגובה, H, שווה ל-12 סנטימטר. זה הגובה. מה האורכה של הצלע BC? BC זה הבסיס. הצלע BC זה הבסיס. אז אנחנו יודעים ש-S, שזה שטח משולש, שווה לבסיס כפול גובה חלקי 2. אנחנו יודעים פה שהבסיס הוא BC. הגובה הוא 12, אמרו לנו. וזה לחלק ל-2, אבל אמרו לנו שהשטח הזה שווה ל-60, אז אנחנו כותבים את זה. מה שאומרים, כותבים. אז פה יש לנו את BC, אנחנו צריכים לדעת כמה היא. 12 לחלק ל-2, אנחנו יודעים שזה 6, זה 1. 6 כפול BC שווה ל-60. אם נחלק את שני אגפי המשוואה ב-6, זה ייראה ככה. למה ב-6? כי אני רוצה לבודד את BC, ש-BC לא יהיה כפול משהו, אלא שהוא יהיה בנפרד. 6 חלקי 6, אני יודעת שזה 1, ו-60 לחלק ל-6, אני יודעת שזה 10. אז BC שווה ל-10 סנטימטר. מה האורכה של הצלע BC? אורך. תשובה. אורך הצלע BC הוא 10 סנטימטר. זאת התשובה. שאלה הבאה. בסרטוט נתון כי A, E, D, כל הזווית הזאת היא 110 מעלות. A, E, C, 60. הזווית הזאת היא 60. ו-B, E, D, נסמן אותה בצבע שונה, הזווית B, E, D, הגודל שלה 70. חשב את גודל הזווית B, E, C. B, E, C. קח עוד צבע. הזווית הסגולה. נקרא לה אלפא. אז בואו נחשב קודם כל, כך את הצבע הזה. אם אני אדע, אני רואה שהזווית אלפא היא חלק מהזווית של ה-60 מעלות, אז אני צריכה לחפש את הזווית הכחולה הזאת, כן? הזווית הכחולה הזאת, שאני אקרא לה X, אני אכתוב x שווה, הזווית x שווה לזווית, או x שווה. x שווה לזווית, ככה אני יכולה לכתוב את זה, לזווית a,
E, B. בסדר? אז אני יודעת ש-X ועוד 70 מעלות שווה ל-110 מעלות. אתם רואים את זה? X ועוד 70 מעלות שווה ל-110 מעלות. אז X שווה, אני רוצה להפחית 70 כדי שהוא לא יהיה בצד, באגף השמאלי של המשוואה, ששם יישאר רק ה-X. אז יש לי פה X ועוד 70 פחות 70 שווה ל-110 פחות 70. אז X זה 0, אז X שווה 110 פחות 70, פה זה 40. 40. זה ה-X שלי. ה-X הוא פה והוא שווה ל-40 מעלות. הרגע חישבתי אותו. בסדר? זה 40 וזה... אז 60 פחות 40 שווה לאלפא. שאלו אותי את אלפא, נכון? B, E, C, כן. נכתוב שאלפא שווה ל-BEC. זה מה ששאלו אותי. 60 פחות 40, אני יודעת שזה 20 מעלות, וזה שווה לאלפא, זאת התשובה. אלפא שווה ל-20 מעלות. גודל, תשובה. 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 גודל. הזווית. BEC. שווה ל-20 מעלות. זה הגודל, זאת התשובה. ונעבור לשאלה הבאה. אמרו לי, שמה? רגע, אני אקח צבע, ככה זה יהיה לי יותר מסודר. הצלע של ריבוע הוא 5 סנטימטר, זה 5 סנטימטר, והגדילו את הצלע ב-20%. בכמה אחוזים גדל היקף הריבוע? אז אני יודעת שהיקף הריבוע שווה ל-4 כפול 5, וזה שווה ל-20 סנטימטר. היקף הריבוע 4 כפול 5. עכשיו, הצלע הריבוע לאחר ההגדלה, מאה ועוד 20, אני יודעת שזה 120%, נכון? 120%. אם אני רוצה להפוך את ה-120% הזה לשבר, אני פשוט לוקחת את ה-120 ומחלקת ל-100. ואם אני אכפיל את זה ב-5, שזה הצלע המקורית, אני אדע בכמה הגדילו את הריבוע, את הצלע. אז 12 כפול 5, אני יודעת שזה 60, ועוד 0 יש לי פה, חלקי 100, זה שווה ל-6 סנטימטר. אז צלע הריבוע לאחר ההגדלה היא 6 סנטימטר. והיקף הריבוע לאחר ההגדלה שווה ל-4 כפול 6, שזה שווה ל-24 סנטימטר. אז אם אני יודעת, אני אקח צבע אחר, אם אני יודעת שהיקף מקורי לחלק להיקף לאחר הגדלה, היקף המקורי הוא היה 20. היקף לאחר ההגדלה 24. ההיקף המקורי היה 100%, ואני רוצה לדעת את ההיקף לאחר ההגדלה. אז כדי להגיע ל-100%, אני צריכה, בואו ניקח צבע, להכפיל את המונה והמחנה ב-5. למה ב-5? כי 20 כפול 5 יהיה לי 100. ואז אני אוכל להשוות 100 חלקי סימן שאלה שווה ל-20 כפול 5 חלקי 24 כפול 5. אז 20 כפול 5 זה 100, אמרנו, ו-24 כפול 5,
5 כפול 4 זה 20, 2, 12, 120. מפה אני רואה שסימן שאלה שלי שווה ל-120%. אם ההיקף לאחר הגדלה זה 120% וההיקף המקורי היה 100%, אז 120% פחות 100% שווה ל-20%. אז בכמה אחוזים גדל היקף הריבוע? הוא גדל ב-20%. זאת התשובה. וזהו, הסתיים השיעור. תודה רבה.